אני ממש הרגע קיבלתי טלפון מסטודנטית שלי, והחלטתי שאני רוצה לשתף אתכם בתובנות שעלו בשיחה שלנו. האמת היא שזה סיפור הצלחה, ומבחינתי יש שם כמה תובנות מאוד חשובות שאני הייתי רוצה שאתם תיקחו אליכם, שכל סטודנט בעיניי חייב לדעת. אותה סטודנטית, אגב, היא סטודנטית להנדסת תעשייה וניהול, וסטודנטים להנדסה אני חושבת שבעיקר הזדהו עם זה, שיש הרבה פעמים קורסים חוזרים והרבה פעמים נכשלים, ומה שנקרא מבחן הנחישות מאוד בא לידי ביטוי בתואר הזה. ואני רוצה לספר לכם, בואו נתחיל מלפני שבוע וחצי שהתקשרה אליי לספר לי שבעצם יש לה מבחן מועד ב' של קורס פעם שלישית שהיא עושה, אוקיי? פעם שלישית שהיא עושה אותו. והתקשרה אליי להגיד לי שממש ממש אין לה מוטיבציה, אין לי כוח ללמוד, ומה אני אעשה, ומה אני זה. בשיחה אמרתי לה, תקשיבי, אין מצב, את עוברת את הקורס הזה, הפעם את עוברת את הקורס הזה, לא מעניין אותי שום דבר, כאילו הייתה לנו שיחה ממש טובה, הכנסתי לה המון מוטיבציה, ממש פירקנו את זה, והיא החליטה באמת גם איך היא הולכת ללמוד, ומה היא הולכת לעשות, ואיך היא באמת הולכת ללמוד את זה בצורה נכונה, אבל בעיקר הכנסתי במוטיבציה. היא התקשרה אליי שלא היה לה מוטיבציה, לא היה לה כוח, כי בראש היה לה איזשהו משהו שהיא כאילו לא האמינה שגם ככה היא תעבור את הקורס, אז בשביל מה ללמוד שוב פעם, בשביל מה להשקיע, בשביל מה זה, כאילו גם ככה בטוח אני שוב פעם אכשל, אני אצטרך לעשות את הקורס הזה עוד פעם רביעית, אז בשביל מה? אוקיי? עכשיו, לא. זאת אומרת, אם אני באה בגישה כזו, אז ברור שזה מה שיקרה, אוקיי? זו נבואה שמגשימה את עצמה. למה? כי אם אני באה בגישה כזו, אוטומטית אין לי מוטיבציה, אני לא באמת נותנת את כל מה שאני יכולה לתת, ואז מן הסתם גם התוצאות בהתאם, אוקיי? אז אנחנו רוצים לשנות קודם כל את הגישה, להאמין שאנחנו יכולים, להחדיר בעצמנו מה שנקרא את הרעל הזה, את המוטיבציה הזו, ולצאת לדרך, ומשם פשוט הכוחות מגיעים. וזה מה שקרה. היא באמת הרימה את עצמה, היא באמת הכניסה איזה רעל לראש, והיא אמרה, אני עם הקורס הזה מסיימת, לא מעניין אותי כלום, לא אכפת לי, אוקיי? וממש עודדה את עצמה, החדירה לעצמה לראש. בסופו של דבר, המבחן היה לפני שבוע בדיוק, היום יום שלישי, היא עשתה את המבחן לפני שבוע בדיוק, ביום שלישי שעבר. לפני המבחן, היא שלחה לי הודעה בוואטסאפ, תקשיבי שרון, רק רציתי להגיד לך שאני את הקורס הזה היום מסיימת, אני ניגשת למבחן שאני את הקורס הזה היום מסיימת. וזאת הייתה הגישה, זאת הייתה הגישה שלה אגב גם במהלך הלמידה למבחן הזה, כל זמן שהיא נתקעה באיזשהו תרגיל והיא לא הבינה וזה, היא הרימה את עצמה ואמרה, אני את הקורס הזה מסיימת, לא מעניין אותי, רעל, מוטיבציה, בטירוף, לא רואים בעיניים, חייבים, אוקיי? כי אם לא, אין כוחות פשוט להמשיך. בקיצור, עכשיו אני מקבלת ממנה טלפון, שלא רק שהיא עברה את הקורס הזה, היא גם קיבלה ציון מדהים, שזה ציון שהיא אפילו לא חלמה עליו, אוקיי? זה כאילו, היא בשוק, היא מתקשרת אליי עכשיו, והיא אומרת לי, תקשיבי, אני בכלל בהלם שאני מנהלת איתך את השיחה הזו עכשיו, אני כאילו לא קולטת בכלל שעברתי את זה, אני לא קולטת שקיבלתי את הציון הזה. לי זה היה ברור, לי זה היה ברור שהיא הולכת לסיים עם זה, לי זה היה ברור שאני אקבל את השיחה הזו ממנה, זה היה לי ברור כי היא באה ממקום אחר, היא באה מגישה אחרת, היא באה מתפיסה אחרת, היא העלתה לעצמה את המוטיבציה, והיא התנהלה אחרת. ואחד הדברים שאני אמרתי לה בשיחה שלנו עכשיו, זה שמעבר ללמוד מהכישלונות שלנו, חשוב מאוד גם לדעת ללמוד מההצלחות שלנו. ואמרתי לה, תקשיבי, אני רוצה שתשבי ותכתבי, בואי נסכם בעצם את התובנות שלנו מהסיפור הצלחה הזה, אוקיי? מה לדעתך הוביל אותך להצלחה הזו? למה? כי אנחנו רוצים לשחזר הצלחות, אוקיי? אנחנו רוצים שזה יעבוד לנו בעוד קורסים. 3 דברים שעלו מבחינתה, שבעצם הובילו אותה להצלחה הזו. דבר אחד, זה הרעל, המוטיבציה, הגישה, שהיא פשוט אמרה לעצמה, לא מעניין אותי כלום, אני עוברת את זה, אני מסיימת עם זה. במקום השימוש בשפה של אין לי כוח, או אין לי כוח ללמוד, ומה הסיכוי שאני אעבור, או כל מיני דברים כאלה, לא לתת למחשבות האלה להשתלט עלינו, לשנות אותם. לעשות משהו אחר, לחשוב אחרת, להגיד, אוקיי, אין מצב, אני את הקורס הזה עוברת, לא מעניין אותי כלום,
אוקיי? קשה, זה קשה, אין ספק, אבל עושים את זה, וזה אימון. זה דבר אחד. דבר שני, הניהול זמן שלה במהלך מבחן. אחד הדברים שהיא הבינה זה שיש איזשהו נושא שהיה לה יותר מאתגר, יותר קשה, לקח לה יותר זמן, והיא ידעה שבעצם את הנושא הזה בסוף, את הנושא הזה היא משאירה לסוף. זאת אומרת, אם היו לה נגיד סך הכל 3 שאלות, 2 שאלות שזה נגיד נושאים שאולי יותר קל לה להתמודד איתם, ואת הנושא שיותר קשה לה, היא השאירה לסוף. מה שהשאיר לה זה 2.5 שעות להתמודד, או 2 שעות להתמודד עם הנושא שיותר קשה לה, שזה מרגיע מאוד, וזה גורם לך להיות הרבה יותר אפקטיבי. הדבר השלישי שהיה שם, זה שהיא הבינה שזה לא כמות, זה איכות. זאת אומרת, זה לא רק העניין של אם בעבר היא הייתה בקטע של, אוקיי, כמה שאני אתרגל יותר, כמה שאני אעשה יותר תרגילים, ככה אני יותר אצליח. אבל זה לא עובד. זה לא עבד לה. למה? כי היא כאילו תרגלה יותר תרגילים, אבל היא לא כל כך הבינה את התרגילים האלה. אז יש שם איזשהו משהו שלא עובד שם. הפעם היא שינתה את הגישה, היא הסתכלה על הדברים אחרת, והיא אמרה, אוקיי, אמנם אולי אני אתרגל פחות, מבחינת כמות, אבל הרבה יותר מבחינת איכות, מה שיהיה הרבה יותר אפקטיבי. כי אני יושבת ואני מבינה, אני ממש מבינה מה המשמעות של כל תרגיל, מה הרציונל של כל תרגיל, מה עומד מאחורי התרגיל הזה. אז נכון שלוקח לי יותר זמן כל תרגיל, אבל אני מבינה, אוקיי? אני ממקום אחר לגמרי. הדבר הזה, ההתנהלות הזו, הובילה אותה פשוט להבין את החומר, אוקיי? להבין את מה קורה שם. אז היו כמה דברים שם, כמו שאתם מבינים. זה דבר ראשון, העניין של המוטיבציה, לעודד את עצמכם. דבר שני, זה ניהול זמן נכון במהלך מבחן. ודבר שלישי, זה העניין של להבין מה אני עושה. לא רק לתרגל או לקרוא את החומר, אלא להבין. אולי זה לוקח יותר זמן, אבל חייבים לעשות את זה בשביל באמת להצליח. זהו חברים. אז היה לי חשוב מאוד להעביר לכם, זו הייתה שיחה מאוד מרגשת עכשיו. נורא כיף היה לי לקבל את הטלפון הזה שציפיתי לו וידעתי שהוא יקרה, אבל זה עדיין נורא כיף. ואמרתי יאללה, אני חייבת לשתף אתכם, כאילו אמרתי אני אעשה לאיזה סרטון, כי אם אני לא אעשה את זה עכשיו, אני פשוט לא אעשה וחבל לי. אני רוצה שכולכם תיקחו מהתובנות האלה, תיקחו את הטיפים האלה, וכל אחד ייקח את זה למקום שלו. וזהו, שיהיה המון בהצלחה. ביי.